שלום לאורח הראשון שלי, דוקטור יובל קאופמן, רופא בכיר ומנהל המרכז הרב-תחומי לטיפול באנדומטריוזיס במרכז הרפואי כרמל. בוא נתחיל, מהי אנדומטריוזיס? אנדומטריוזיס זה בעצם מצב שבו תאים שדומים לתאי רירית הרחם, שנקראים מעגלית אנדומטריום, נמצאים מחוץ לרחם, בדרך כלל בבטן ובאגן, ואז ברגע שהם נמצאים במקום שהוא לא רגיל, ומערכת החיסון מזהה אותם כגורם זר, בעצם נוצרת דלקת באגן, ובעקבות זאת יכולות להיות הידבקויות, יכולות להיווצר ציסטות בשחלות, ויכולים להיווצר גם נגעים עמוקים, כי התאים האלה יכולים לחדור לעומק הרקמה וליצור מין רקמת צלקת שגורמת לכאבים. תאים שהם תאי הרחם, התאים של הקרום הפנימי של הרחם, נמצאים מחוץ לרחם. איך זה קורה? שאלה מצוינת, מה שנקרא שאלת מיליון הדולר, שעד היום אין לזה תשובה ברורה. קודם כל רק להגיד שתאי רירית הרחם בעצם אלה התאים שאמורים לקלוט הריון במידה ויש הריון, ואם אין הריון אז בכל מחזור חודשי הם נשטפים החוצה. אז הדרך שלהם צריכה להיות מהרחם דרך צוואר הרחם החוצה. אבל אם הם נמצאים בתוך הגוף? אבל אנחנו יודעים שיש בעצם גם מעבר שחלק מנוזל הווסת דרך החצוצרות, כמו שאפשר לראות בציור. ובעצם זאת דרך אחת שהתאים יכולים להגיע לבטן ולאגן. וזה עדיין לא מסביר איך הם בעצם מתיישבים שם בעברי הבטן ויכולים להתפתח וליצור את מחלת האנדומטריוזיס. יש עוד סיבות שיכולות לגרום לזה? האם חשיפה לחומרים רעילים? אז יש כל מיני תיאוריות בנושא הזה, והנושא של הפתוגנזה, בעצם איך נוצרת המחלה, הוא אחד הנושאים הכי נחקרים בתחום. יש היום תיאוריות שמדברות על זה שאומנם התאים מגיעים לבטן, אבל יש להם יכולות מיוחדות, כיוון שכנראה מדובר בתאי גזע שמגיעים מהרחם. אלה תאים שיש להם יכולות לשרוד בצורה יותר טובה ולהימנע מפגיעה על ידי מערכת החיסון, ואלה בעצם התאים שמתיישבים ויוצרים את המחלה. מעבר לזה, כנראה שכמו שאתה ציינת, אחד הפקטורים שצוינו בהקשר של אנדומטריוזיס זה חשיפה לרעלנים, שאחד הרעלנים הכי גרועים בעצם שנמצאים בסביבה זה הדיוקסין. דיוקסין בעצם נמצא בכל מקום כמעט כל הזמן, הוא נפלט על ידי מנועי דיזל, נמצא במזבלות, באדמה, ואנחנו חשופים עליו כל הזמן. והלכו ובדקו במחקרים בבעלי חיים וראו שאם חושפים את עברי הבטן לדיוקסין, זה יכול לגרום להיווצרות של אנדומטריוזיס. זה גם מתקשר עם הנושא שאנדומטריוזיס נחשבת מחלה של העידן המודרני. חלק מזה זה בעקבות זה שיש לנו יותר מודעות למחלה עם הזמן. כן, משום שבעבר היו כאבי בטן, היו כאבים או סימפטומים לנשים ולא היו יודעים מה זה. נכון. כן, היום. אז היום זה הולך ומשתפר. אבל יכול להיות שאחד ההסברים לזה שזאת מחלה של עידן המודרני, זה פשוט חשיפה לכל מיני רעננים בסביבה שמעודדים את ההיווצרות של המחלה. האם יכול להיות שזה סוג של בעיה שנוצרה עוד לפני שהילדה נולדה? כלומר, שמשהו כזה, איזה קלקול ותאים שהיו צריכים להיות ברחם נמצאו גם במקום אחר? זו שאלה נהדרת. יש, קודם כל, רק להגיד באופן כללי שאנדומטריוזיס זה מחלה של גיל הפוריות. כלומר, בדרך כלל היא לא מתחילה לפני ההופעה של המחזור הראשון, המנרקה זה נקרא, והסימפטומים נעלמים בשלב של המנופאוזה, ברגע שהמחזורים נפסקים. וההסבר לזה שזאת בעצם מחלה שמונעת על ידי הורמונים, בעיקר הורמון האסטרוגן. עכשיו, לגבי מה שאתה שואל, יש מחקר מאוד מעניין שבדק את הנושא, בדק בעצם עוברים שבעצם עברו, היו נפלים בתוך רחם. תינוקות נקבה עוברים שנפלו בשיטה הפלה טבעית, נכון. ובדקו את העוברות. בדקו את העוברים ובדקו את הרחם של העובר, וראו שבתוך דופן הרחם יש תאים שהם תאי רירית הרחם. זאת אומרת, יש איזשהו מה שנקרא migratory defect, זאת אומרת, התאים שאמורים לנדוד ולהגיע לחלל הרחם נעצרו איפשהו במהלך הדרך, וזאת אחת התיאוריות האפשריות בעצם להיווצרות של אנדומטריוזיס, במיוחד בנגעים העמוקים יותר שנוצרים למשל ברצועות שמחזיקות את הרחם, או בחלק האחורי של הנרתיק או על הרקטום. מה הם הסימפטומים של המחלה? קודם כל צריך לדעת שזאת מחלה שמתאפיינת בעיקר בכאבים. הסימפטומים יכולים להיות לאורך כל החודש ומוחמרים במהלך המחזור החודשי. כלומר, אם זה תלוי הורמונים, אז כשהרמה של האסטרוגן עולה, הכאבים יהיו יותר חזקים. בדיוק כך. ויש נשים שיש להם סימפטומים רק בזמן המחזור. וכשאנחנו מדברים על כאבים, זה תלוי בעצם איפה הנגעים יושבים, אבל זה יכול לעשות כאבי מחזור חריגים וקשים במיוחד, כאבים מזמן יחסי מין, תופעות שקשורות למערכת העיכול, במיוחד במידה והמערכת העיכול מעורבת, ויש נגעים שיושבים על המעי. כלומר, יכולים לשבת נגעים, רקמת רירית רחם ממש על המעי.
ממש על המעי. זה יכול להיות בעצם באופן שטחי על המעי, וזה יכול להיות נגעים, סליחה, שחודרים גם לעומק המעי, ואז הם עושים סימפטומים יותר קשים כמובן. אבל זה יכול להיות עצירות ושלשולים, כאבים ביציאה, נפיחות בבטן, בחילות, כל התופעות האלה יכולות לפי האנדומטריוזה. יש נשים שנמצאות בקבוצת סיכון יותר גדולה? יש בהחלט. קודם כל, יש את הנושא המשפחתי הגנטי. אנחנו יודעים שנשים שיש להן אנדומטריוזיס, יש סיכוי פי 6 עד 7 של קרובות משפחה דרגה ראשונה גם יהיה, כלומר לאחיות או לאמא. והגורם הגנטי מאוד חזק. היום אנחנו גם יודעים שיש כרומוזומים מסוימים שידעו כבר לקשר לאנדומטריוזיס. אמנם לא מספיק בשביל שאפשר יהיה להשתמש כזה כבדיקת סקר כדי לאתר נשים עם אנדומטריוזיס, אבל מתחילים לזהות את הגנים האחראים. מעבר לזה, נשים שנמצאות בסיכון הם כאלה שיש להם איזשהו מום מבני ברחם שמפריע למעבר של הווסת החוצה, וזה אולי קשור לתיאוריה שדיברנו עליה קודם. כן, מאחר והדם של הווסת והתאים של הווסת לא יוצאים מלמטה, אז הם עולים למעלה. בדיוק ככה. יש באופן כללי נשים שלא ילדו מעולם נמצאות בקבוצת סיכון, נשים שיש להם מחזור שמתחיל בגיל צעיר יותר. אלה בעיקר הדברים. יש מזונות שקשורים לסיכון יתר לפתח אנדומטריוזיס. איזה מזונות? שמכילים אסטרוגנים, סויות או... גם, זאת אומרת, כל הדברים הרעים, מה שנקרא, שגורמים לתופעות. ג'אנק פוד. ג'אנק פוד, זאת אומרת, מזון מעובד, בשר, בעיקר בשר אדום, מוצרי חלב, שמן, שומן רווי, דברים כאלה, וגם מוצרים שמכילים אסטרוגן, כמו שאתה אומר, או אסטרוגן או פרוסטגלנדין, עם חומרים שמעודדי דלקת, בעצם. עכשיו, מה השכיחות של המחלה? עד כמה מחלה נפוצה או נדירה? לפי מחקרים בעולם, מדברים על סדר גודל של 8 עד 10% מהאנשים בגיל הפוריות. צריך להדגיש שקשה מאוד להגיע למספרים מדויקים, כי כדי להבחין אישה עם אנדומטריוזיס, צריך לעשות ניתוח, בדרך כלל לפרוסקופיה, להיכנס לחלל הבטן עם מצלמה, לזהות את הנגעים עצמם, להוציא אותם ולשלוח אותם לבדיקה פתולוגית, ורק אז אפשר להגיד באופן מוחלט שהאישה סובלת מאנדומטריוזיס. זאת אומרת, קשה לדעת אם זה כאבי מחזור חזקים במיוחד, או... אבל למרות זאת, מחקרים, יש הרבה מחקרים שבדקו את הנושא, השקלול שלהם מראה שסדר גודל של 8-10% כאמור מהאנשים סובלות מזה. האם אני יכול להבין שכדי לאבחן אנדומטריוזיס, האישה צריכה לעבור לפרוסקופיה ולבדוק אותה ולהכניס ציוד אופטי להסתכל ולמצוא, או שהיום מספיק קליניקה או אפשר לעשות איזה טסט תרפויטי ולראות אם זה בכל זאת מתאים יותר או פחות לאנדומטריוזיס? באופן, אם אנחנו רוצים תשובה מדויקת, חד משמעית זה אך ורק בניתוח. בלפרוסקופיה. אבל, כן, אבל לא כל אישה שאנחנו מטפלים בהם אנדומטריוזיס, למעשה רוב המטופלות שלי, לא עוברות ניתוח לצורך התחלה של טיפול. הרבה פעמים מקבלות טיפול תרופתי, מה שנקרא אמפירי, זאת אומרת, אני מניח שיש להם אנדומטריוזיס על סמך האנמנזה, על סמך השאלות שאני שואל ועל סמך הבדיקה, פלוס האולטרסאונד, ואני נותן להם את הטיפול, ואם זה עוזר, אז זה מצוין. אני לא חייב לדעת שיש להם אנדומטריוזיס, העיקר שהיא תרגיש יותר טוב. כמה זמן לוקח בממוצע עד שמגלים שלאישה יש אנדומטריוזיס? ולא כאב, היא מחזור, או היא עצבנית, או היא במתח, או כל מיני תירוצים אחרים שנוהגים לפעמים, לא הגניקולוגים, אבל רופאים אחרים להגיד. קודם כל, שוב, בעולם מקובל להגיד שהלאג טיים, הזמן מההתחלה של הסימפטום הראשון, ועד האבחון, שזה בניתוח, עומד לסדר גודל של 7 שנים. אבל אנחנו עשינו עכשיו מחקר מאוד מעניין אצלנו. בוא ספר לנו עליו. זה מחקר של גברת יעל עוד, שעשתה את זה במסגרת עבודת מאסטר, בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה, בריאות הציבור שם, יש את דוקטור ליאורה אור, וביחד עשינו מחקר שבדק לראשונה בעצם מה קורה בתהליך האבחון של נשים אנדומטריוזיס. למעשה, ב-1987 יצא מאמר מהארץ שדיבר על הראות של אנדומטריוזיס באזור ירושלים. הוא דיבר על מספרים מאוד נמוכים של 14 ל-100 אלף נשים. אנחנו רוצים לבדוק מה קורה עם המספרים היום, וראינו שיש כיום פי 3 נשים שמאובחנות עם אנדומטריוזיס בניתוח, אבל עדיין יש בעיה קשה מבחינת תהליך האבחון, שהזמן הממוצע שלוקח באזור חיפה, באזור הצפון, וקרוב לוודאי גם בשאר הארץ, מההתחלה של הסימפטומים ועד להבחנה בניתוח, עומד על 18 שנה.
כלומר, 18 שנה אנשים סובלות מתסמונת, מכאבים, ולא מבחינים אותם. כן, בדיוק כך. זאת אומרת ש... כמעט הם מגיעות כבר לגיל המעבר, ש... פחות או יותר, הגיל השיא בעצם של האבחון של המחלה עומד על קבוצת גיל בין 30 ל-34, וצריך להבין שבעצם מה שקורה, אנשים האלה בדרך כלל, חלק מהאשמה אפשר להגיד שזה אשמת אנשים, וחלק זה אשמת המערכת הרפואית. מה אני מתכוון מבחינת אשמת אנשים? אנשים האלה מסתובבות עם כאבים וסימפטומים קשים, ואומרים להם שזה ככה אין מה לעשות, יש כאבי מחזור, וכל אנשים בעצם סובלות מזה, והן לומדות להשתמש במשככי כאבים, וחלק מהזמן זה עוזר וחלק לא. בסופו של דבר, כל הזמן הזה בעצם שלוקח, עד שהאישה פונה פעם ראשונה לרופא נשים, זה יכול לקחת 7 או 8 שנים. לאחר מכן, כשהאישה מגיעה לרופא, בדרך כלל ב-93% מהנשים, לפי המחקר שלנו, מגיעות קודם כל לרופא נשים. רק ב-16% מהמקרים בכלל הועלתה אופציה שהנשים האלה סובלות מאנדומטריוזיס. ב-60% מהנשים נאמר להם שהכל בסדר, ואין להם שום דבר. ולכן הם הלכו וחזרו הביתה והגיעו למסקנות שאולי הן אשמות ולאו דווקא שיש להם איזושהי בעיה אורגנית. ובסופו של דבר, כדי להגיע להבחנה, הנשים האלה צריכות לעבור בממוצע אצל 4 רופאים שונים כדי להגיע למסקנה שיש אנדומטריוזיס. וזאת האשמה בעצם של המערכת הרפואית. שוב, אין פה מישהו אחד שהוא אשם, יש פה עניין של מודעות. אולי פה אחת הסיבות שאנחנו עושים את הנושא הזה היום, זה כדי להעלות את המודעות, ונשים שיש להם כאבי מחזור קשים שלא עוברים, לחשוב על אנדומטריוזיס, לבקש שיבדקו או שיבררו. מה הטיפול שאתה יכול להציע, שהוא גם הטיפול, מה שנקרא תרפויטי טרייל, כלומר, אתה נותן את הטיפול, ואם האישה מרגישה יותר טוב, סביר להניח שזה אנדומטריוזיס. כן. בעיקרון... באופן פשטני נהוג לחלק את הטיפול לטיפול ניתוחי וטיפול תרופתי. אפשר כשלב ראשון מהבת נשים שסבלות מסימפטומים של אנדומטריוזיס להתחיל בטיפול התרופתי, שטיפול תרופתי זה בעצם טיפול הורמונלי, הורמונלי מדכא. לרוב מדובר על גלולות, כמו הגלולות למניעת הריון, שמה שהן עושות זה בעצם מכניסות, מרמות את הגוף ומדמות מצב דמוי הריון, ואנחנו יודעים שנשים עם אנדומטריוזיס, כשהן בהיריון, יש הקלה של הסימפטומים. כן. ועל ידי כך בעצם מביאות לנסיגה שהן נגעים, או בעצם לחוסר פעילות שלהם, ולכן להקלה בסימפטומים. יש תרופות יותר חזקות, במידה והתרופות בקו ראשון לא עוזרות. יש את התרופות שנקראות GnRH אגוניסט. GnRH אגוניסט זה תרופות שעובדות בעצם על המוח, וגורמות לדיכוי של כל הציר ההורמונלי הנשי. ובסופו של דבר לירידה בהפרשה של האסטרוגן שהוא... כלומר, רק נגיד שהפקודה להפרשת אסטרוגן ניתנת מאזור במוח, מההיפוטלמוס, מאזור במוח, שהוא נותן פקודה ויש ציר, הוא נותן פקודה להיפופיזה והיא נותנת פקודה למטה. כלומר, זה מהלך ואפשר לדכא אותו מלמעלה, מהמוח. נכון. היתרון בתרופות האלה זה שהן מאוד יעילות מבחינת הטיפול באנדומטריוזיס, אבל יש להם חיסרון גודל שברגע שאין את כל הפעילות ההורמונלית הנשית, לחלוטין, אנשים בעצם מתנהגות כאילו שהן בגיל למעבר, הן מפתחות כל הסימפטומים של גלי חום, הפרעות שינה, ירידה בחשק המיני ועוד. וגם זה יכול לגרום לאוסטאופורוזיס לאורך זמן. לכן הטיפולים האלה בדרך כלל מוגבלים לזמן. עכשיו, יכול להיות שבחורה צעירה, שבמשך שנים רבות נוטלת גלולות למניעת הריון, לא מרגישה את הסימפטומים כי הגלולות מדכאות את הסימפטומים, וברגע שהיא תפסיק אותם, תתחיל להופיע כאילו המחלה? כן, יש לי לא מעט נשים כאלה שלקחו את הגלולות כאמצעי מניעה, בכלל לא ידעו שיש להם איזשהם סימפטומים, וברגע שהם הפסיקו כי הם רוצו להיכנס להיריון, אז באו לידי ביטוי הסימפטומים. למעשה הם עשו דבר טוב, כי כל השנים שלקחו גלולות, הם עשו איזשהו דיכוי של אנדומטריוזיס. היום רק אני רוצה לציין, חשוב לדעת הנושא הזה של תרופה שהיא יחסית חדשה בשוק, סדר גודל של שנה פלוס, שנמצאת בארץ, למרות שבאירופה היא כבר משהו כמו 15 שנה, תרופה שנקראת ויזבל, שיש בה חומר פעיל שנקרא דיאנוגס, זה סוג של פרוגסטרון. חשוב לציין את זה כי חלק מהמטופלות שלי שלא מגיבות לטיפול הרגיל של הגלולות, מנסות את הטיפול בויזבל ויש תוצאות טובות. אנחנו רואים שאין לה את כל התופעות לוואי של הג'נריץ' אגוניס שדיברנו עליהם קודם, הם לא עושות אוסטאופורוזיס, ותוצאות הן טובות. חשוב, מי שיש חשד אצל אנדומטריוזיס, שתדע שיש את האופציה הזאת גם כחלק מהטיפול התרופתי. עכשיו, נותנים את הטיפול הזה, אישה רוצה להרות, חייבים להפסיק אותו, נכון? נכון. ואז לקחת בחשבון שיהיה לה... זהו, זה בעצם עקב אכילס של המחלה. מה קורה כשאנחנו מפסיקים את הטיפול?
ברגע שמפסיקים, יש הרבה נשים שסובלות מסימפטומים קשים. וזה אחת האינדיקציות לעשות בעצם ניתוח לפרוסקופיה. ולפרוסקופיה בעצם אנחנו יכולים להיכנס לתוך הבטן, להפריד את כל ההדבקויות אם ישנן, לטפל בציסטות בשחלות, ולהוציא את הנגעים של האנדומטריוז. כל אלה שאפשר לראות, כי אני מניח יכולות מקומות שקשה מאוד לראות אותם. זהו, זה עניין של מומחיות. מי שמכיר את זה ויודע לזהות, נכון שהנגעים האלה יכולים לראות בצורות שונות, וקל מאוד לפספס אותם למי שלא מכיר. יש נגעים של פוחיתים, נגעים אדומים, נגעים שחורים, נגעים לבנים. ובסופו של דבר אפשר לנסות לסרוק, חשוב בעצם לסרוק את כל הבטן והאגן ולהוציא את כל הנגעים. לא לצרוב ולא להשאיר שום דבר מאחור. למה למעשה המחלה מפריעה להיכנס להיריון? סליחה. המחלה יכולה להשפיע בצורות שונות על הפוריות. קודם כל, בשחלות יש ציסטות שיכולות להיווצר שנקראות אנדומטריומות. הציסטות האלה בעצם מותחות את רקמת השחלה וגם מפרישות כל מיני חומרים טוקסיים שבעצם פוגעים בביציות שנמצאות מסביב לציסטה. זה מנגנון אחד של פגיעה בפוריות. למעשה, הנשים האלה הרבה פעמים מאבדות את הרזרבה השחלתית בגילאים מוקדמים יותר מאשר אנשים שאין להם אנדומטריוזיס. מעבר לזה, יש גם את השפעות על החצוצרה. יכולות להיות הידבקויות וחסימה בחצוצרה. עצם הנוזל של האנדומטריוזיס שנמצא באגן משפיע על התנועתיות של החצוצרה וגם על המפגש של הזרע והביצית. ולמרות, ואם אנחנו מצליחים כבר להתגבר על הכל, למשל, אם עושים טיפולי IVF, עושים הפריה חוץ-גופית, יש עדיין בעיה בחלל הרחם עצמו. רירית הרחם של נשים עם אנדומטריוזיס מתנהגת בצורה שונה מרירית הרחם אצל נשים אחרות, ויש בעצם בעיה של השרשה. כלומר, העובר מתקשה לחדור פנימה לחלל הרחם ולהישאר שם ולהתפתח להיריון. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור יובל קאופמן. אם יש לכם כאבי מחזור חזקים במיוחד או כאבים בבטן, לא מוצאים מה זה, קשו לגניקולוג, אולי זאת אנדומטריוזיס. אנחנו נצא עכשיו לפרסומה.